שלום, ברוכים הבאים לסייפטי לייף. אני מדבר על מוצר להגנה עצמית, אך הוא פרקטי בדברים נוספים בחיי היום-יום. סכין חדה מאוד בצורת כרטיס אשראי, מאוד מוסווית ונוחה לנסיעה. נכנסת לכל ארנק. ועכשיו נראה כיצד המוצר עובד. הכרטיס בגודל של כרטיס אשראי ובעובי של כשתי כרטיסי אשראי. ראשית עלינו לשחרר את הנצרה כדי לשחרר את הסכין. קיפול אחד משמאל, קיפול אחד מימין, והסכין מוכן. להב של כ-6 סנטימטר, החזקה נוחה, מאוד מאוד חד, חותך בקלות מאוד מאוד רבה. מוצר מאוד מאוד שימושי, גם לחיי היום-יום. בסייפטי לייף אנחנו מתחייבים למוצרים איכותיים ביותר, במחירים הטובים והזולים ביותר. באתרים ובחברות השונות המוצר הזה נמכר בין 50 שקלים ל-120 שקלים. כאן אתם תקבלו אותו ב-35 ש"ח בלבד. למזמינים יותר מאחד יהיה הנחות נוספות. להזמנות התקשרו למספר המופיע בתחתית המסך.